האדם כעקור מצפה השם יחיה האדם, אבל לחם לבב אנוש יסעד. בלי לחם אי אפשר אדם לחם. אמרו לו, אפשר בפירות. לא חייב לחם. עד כדי כך, טוב. הוא מחדד איתם והם מחדדים איתו. כאילו, ראש בראש. ראש העיר. ראש העיר. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים, ראש העיר. ברוך השם ישמעך. וכך נמשכה השיחה של רבי יהושע עם הפרושים. אמרו לו, אפשר פירות, אפשר עם פירות, לא צריך לחם. אמר להם, גם פירות, אין ביקורים, אז גם זה לא תאכלו. אמר להם, אפשר מים גם כן לא תשתו, שהרי אין נסוכה מים, אז גם מים תשתו, אז אתם לא תחיו, לא עלה על הדעת. אמר להם, תשמעו, אז הם שתקו, טוב, שתקו. אמר להם, תראו, לא להתאבל בכלל, זה לא שייך. נגזרה גזירה, צריך להתאבל, צריך להתייחס. להתאבל יותר מדי אי אפשר, לפי שאי אפשר לגזור גזירה על הציבור, שרוב הציבור לא יכול לעמוד בה. אתה יכול להגיד, אל תאכלו לחם, תשתו יין, תשתו מים, תשתו פירות, לא עם אלה. כן? נמצא שכל העניין, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. חייבים להתאבל. אלא מה? שיהיה איך אומרים, במינון נמוך, מינון בינוני, שכולם יכולים לעמוד בו. זו הייתה הדרישה של רבי יהושע. אז כיוון שיש לנו בגמרא, במשנה תענית כ"ו, משנכנס אב ומעטין בשמחה, אז לכאורה, כל ענייני האבילות צריך להתחיל דווקא מראש חודש אב, שנכנס אב ומעטין בשמחה, לא לפני. ומטעם זה הרבנות הראשית לישראל, שהראשון לציון מרן הרב עובדיה עליו השלום ומחתו כבוד, כשהוא היה רב ראשי בתל אביב כבר, חידש את הנישואין מ-17 בתמוז עד ראש חודש אב, כדי שיהיו פחות איסורים שיתחתנו. כיוון שאין איסור אלא רק עד חודש אב, אז משנכנס אב ועד בשמחה, אז עד ראש חודש אב אתם יכולים לעשות את החתונה. לא מסמנה מלתה, זה לא סימן טוב, ובין המצרים מתחתן, בין המצרים כואב לשמוע דבר כזה, אבל כל הפחות שלו, פחות איסור, והמשקל שלו היה משקל כבד. מה יותר חשוב? שיהיו באיסור, או שיקימו בית? שאתה מסמנה מלתה, יהיה להם מזל טוב, יהיה להם בן, יהיה להם בת, יהיה להם שמחה. לא צריך להבדיל. טוב. אבל על כל פנים, אנחנו רואים בעינינו שבכל רחבי העולם יש מנהגים שונים ומשונים. האשכנזים נהגו מ-17 בתמוז כבר להפסיק, לשמוע, לעשות כל מיני דברים, כן? כמו הפרושים שהיו בזמן רבי יהושע. אבל מה? במינון ככה, פחות או יותר, שרוב הציבור יכולים לעמוד בו. זאת אומרת, בכת שהחיינו על פירי חדש או על מרד חדש, לא. לחדש דבר ב-17 בתמוז, לא. הם נקראים ימי בין המצרים. אז הם לא, אז הם פחות. למה? כי בין המצרים, 5 דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז. השתברו הלוחות, כן? וסרח הפרסמו של הרשעת את התורה, והוקעה העיר, ועמד צלם בהיכל, כן? אז הדברים האלה הם קשים, ולכן אי אפשר להתעלם מהם שזה הזמן הכי מתאים להתחיל בו את הצעד ולא לחכות עד ראש חודש אב. זה מה שנהגו חלק מהפרושים. אז האשכנזים היום הם חלק מהפרושים, שהם מחמירים ככה. גם רבנו הארי עליו השלום אמר שנכון, בין המצרים לא עושים שהחיינו.
אבל השולחן ערוך הביא דברי ספר החסידים שאמר לא לעשות שהחיינו, אבל הגביל, אמר תראו, שהחיינו וקיימנו מגיען הזמן הזה, והזמן הוא לא טוב, מה אתה מברך? אבל אם יש לך ברית מידה, אתה חייב לברך שהחיינו, אבל לא תברך שהחיינו, זה מצווה שלך, פדיון, שהחיינו, חייב שהחיינו. אז מידה בפדיון, תעשה שהחיינו, זה ברכת המצוות, אז אתה יכול להגיד שהחיינו. אפילו שהמנהג הוא שלא אומרים משפט בתמוז שהחיינו, אבל אם יש לך ברית מילה באמצע, אפילו בשבוע שלך עוד שעה בערב. אם יש ברית מילה, בחרים שהחיינו. מה יותר מזה? ערב תשעה באב, יש ברית, הוא מברך שהחיינו בערב תשעה באב. איך זה? עובדה, זה מברך על המצווה. אז לא אומרים שלא מברכים. גם כן, זה לא הגיוני שבגלל מנהג אנחנו נבטל מצווה. יכול להיות שעושים מצווה בלי ברכה. יש דבר אחד כזה דומה, שרבי חיים ויטל היה עם כל החכמים בבין המצרים, והכריחו אותו לאכול פרי חדש, כי לא יימצא מחר, לא יהיה, ואז הוא יעבור עד לסוג שראה את הדבר ולא בירך עליו, אז הוא בירך עליו בורא פרי הארץ, ולא בירך שהחיינו, אכל אותו, בלי בכלל שהחיינו. למה? ושהחיינו רשות. בגלל שהחיינו זה לא חיוב. לכן, אם היא בין כך רשות, אז בסדר. אבל במצווה, אם יש מצווה לעשות, תעשי אותה ותברך שהחיינו. אז אם כן, בברית מילה או בפדיון, או בחתונה, בליל החתונה, שהוא בירך שהחיינו, יכול לברך שהחיינו. בסדר. אבל כשבאים לבדוק מהמקורות, רואים שזה כבר, המנהגים התחילו מלפני 1000 שנים. יש ירושלמי שהוא דורש פסוקים, ויש בבלי אותו דבר. אלא מאי? בירושלמי אין שם מסקנה של ההלכה. סיפור בעלמא. פסוק בהושע אומר, וישבתי כל בסוסה, חגה, חודשה ושבתה. הנביא אומר שברגע שנחרב הבית, אז שבת כל מסוס, החודש השמחה של החגים, של החודשים ושל השבתות, כבר ירד הערך שלהם בגלל חורבן הבית. בסדר. עכשיו כך, וישבתי כל מסוסה, חגה זה מראש חודש אב. למה? כי בחודש אב, הפסוק אומר באיוב, קרא עליי מועד. מועד זה חג. אם כן, מראש חודש אב והלאה, עד תשעה באב, זה חגה. זה צריך לשבות מהשמחה. לא צריך לחכות עד שבוע שחד תשעה באב. מראש חודש אב כבר גמרנו. חודשה, כל החודש אב כולו, גם לפני ראש חודש וגם אחרי ראש חודש, אחרי תשעה באב. זאת אומרת, י' באב, י' א', י' ג' עד ראש חודש אלול צריך להתאבל על ירושלים. ככה פסוק שבירושלים דורשים חודשה, כל החודש. שבתה, רק שבוע שחלו. אז כל אחד דורש פסוק, כל אחד דורש את הפסק ההלכה משם. טוב. עכשיו, בירושלמי מביאים, מי שאמר חגה, כל חודש אב, ככה נהגו אנשי הדרום. אלה שנהגו רק חודש אב בלבד, ככה נהגו בציפורי. ואלה שנהגו בשבוע שחל בו, ככה נהגו בטבריה. לבסוף, ככה אומר ירושלמי, חזרו חכמי טבריה ונהגו כמו ציפורי.
דהיינו מראש חודש אב, עד התענית. לא כל חודש אב, אלא מראש חודש אב עד התענית. ככה המנהג נחלק בצורה כזאת. עכשיו, מה הדין באמת? אנחנו רואים את המקורות, רואים את המנהגים, רואים את המקורות של כל מנהג ומנהג, ולכולם יש להם סמך, דורשים פסוקים, זה לא תגיד סתם דיבורים, נהגים וזהו לזה, לא, אלא דורשים פסוק. הנביא אומר ביושע, בשבתי כל משושה, חגה, חודשה ושבתה, אתה רואה שלכל מנהג יש לו מקור. מה הדין? האמת היא שבגמרא בבלי יש דין. מה הדין אומר? אסור לספר או לכבס מראש חודש עד התענית. גמרא בתענית כ"ט, אסור לכבס ולספר מראש חודש עד התענית. דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, כל החודש כולו אסור. ועוד, רשב"ג אומר, אינו אסור אלא אותה שבת בלבד. אמר רבי יוחנן, ושלושתם מקרא אחד דרשו. נכתיב בהושע, בשבתי כל משושה, חגה, חודשה ושבתה. מי שאמר מראש חודש ועד התענית, אשר חגה, קרא עליהם מועד. מי שאמר כל החודש אסור, חודש שלם, כל החודש. מי שאמר כל השבת, מלשון בשבתה. אמר רבא, הלכה כרשב"ג, שבוע שחל. רבא פוסק הלכה בגמרא בבלי. בירושלמי אין פסק הלכה, בבלי יש. אותה דרשה, אבל כאן הוא דורש, כן, הלכה כרשב"ג. ואמר רבא, הלכה כרבי מאיר, מראש חודש עד התענית. אז מה עכשיו? רק שבוע או מראש חודש? מה עכשיו? לא יודע. הגמרא ממשיכה ואומרת, ותרוויהו לכולה. שניהם, בין רבי מאיר ובין רשב"ג, לוקחים את הכולה שיש. מה הכולה שיש לרבי מאיר שאמר מראש חודש עד התענית? דהיינו עד התענית, לא כל חודש, עד התענית, עד ט' י' והלאה מותר. אז אם כן, תרוויהו לכולה, אנחנו לוקחים את שני הדעות להקל. דהיינו, לפי רבי מאיר שאמר אסור לכבס ולספר מראש חודש עד התענית, אז זה הכולה הראשונה. רשב"ג שאמר כל השבוע גם כן עד התענית. אם כן, שניהם לכולה. יפה. עכשיו, כבר אומרת, אם היה משמיע לנו שהלכה כרשב"ג לבד, היינו אומרים כל השבוע שאחרי תשעה באב. דהיינו, אם חל תשעה באב ביום ראשון, יום שני, שלישי, רביעי, חמישי עד השבת גם כן אסור. זה לא יכול להיות. לכן מה אמר? כמו רבי מאיר, עד התענית, עד תוסיף. לכן אמר, צריך להגיד גם הלכה כרשב"ג וגם הלכה כרבי מאיר. מה מסיים את הגמרא? הוא צריכה, מה זה הוא צריכה? צריך לרבה לומר שניהם, כי אי אפשר אחד די השני. איזה דיוק יפה ומסודר יפה. אתה עכשיו יודע בדיוק, זהו. אז אם כן הדין הוא, לפי הגמרא בבלי, היה בהתייחס לכל הדברי הירושלמי, שצריך לפסוק מראש חודש עד התענית. אחרי התענית גמרנו. אז חודשה לא. כמו שרבי יהודה אומר כל החודש לא. מה שאמרו, נהגו בציפורי, נהגו בטבריה, נהגו באנשי דרום, לא. רק בשבוע, רק מראש חודש עד התענית. אז את רבי מאיר שאמר מראש חודש, אנחנו מרוויחים להוסיף, זה לא כולה, זה חומרה, מראש חודש. הרי לפי רשב"ג, זה רק בשבוע שחלמו. אז אם כן, זה לא ראש חודש. אז איך אתה אומר, תרוויחו לכולה? תחפש את הכולה של שניהם. רבי מאיר אמר, עד התענית, זה הכולה שיש, לא כל החודש. רשב"ג אומר, שבוע שחל בו, זה איסור של כיבוס וסיפור. זה המסקנה של התלמוד הבבלי.
בירושלמי, וגם כן הסיפור שהבאנו, שרבי יהושע ראה את הפרושים שלא אוכלים בשר ולא שותים יין, והפסיקו כל חודש, מראש חודש אב בעלה. הם לא עושים בשבוע שחד בו, מראש חודש. אז את הבשר ואת היין לא, אבל לספר ולכבס, שזה כל המתאבל על ירושלים, אדם עושה שבוע אחד, יכול להראות סימן שהוא מכבד את המקדש, ולזכר למקדש, אז הוא לא מספר ולא מכבס. אבל לאכול בשר ולשתות יין, אין לזה בעיה. ככה. פירות, לחם, הכל מותר, מים, הכל בסדר. אבל אם כן, עכשיו שאמרנו, תרבנו לכולה, הכוונה היא, גם זה לכולה. דהיינו מראש חודש, שזה במאיר אמר מראש חודש, על סיפור וחימוס כזה אבילות. זה לא אותה אבילות של הדרשות שדרשו משבתי כל מסוסה, הכוונה היא מה שאמרו בגמרא הראשונה שאמר שמה שנצפה רבי יהושע שלא אכלו בשר ולא שתו יין, הם מחמירים בלי טעם, הכל לא. לא. אבילות צריך להיות לה סימן. אבל אסור לכבס, אסור לספר, אבל לא לאכול בשר ולשתות יין. הדין הוא גם כן, תשעה באב עצמו. ערב תשעה באב לא אוכלים בשר בסעודה מפסקת, ככה הדין. ועד היום התימנים נוהגים ככה. אוכלים בשר במשך כל השבוע, אבל במשמעו אחרי בסעודה מפסקת של הערב תשעה באב כבר לא אוכלים בשר. אבל זה הסימן של האבילות. לאכול בשר, לכבס, לספר, אבל כל הדברים שנאמרו, לא. לכן, זה שאמרו שעושים כמו רבי מאיר בראש חודש, זה כולה וחומרה ביחד. אבל כתוב ששניהם לכולה, צריך לחפש מה הביאור של שניהם לכולה. אבל הוא צריכה, הכוונה הגמרא מסיימת ואומרת, צריכה הגמרא לומר שההלכה כרשב"ג וההלכה כרבי מאיר, כדי לדעת מה המסקנה ההלכתית המובהקת של התלמוד הבבלי, שהוא, דהיינו, כמו רבי מאיר בראש חודש, עד התענית, וכמו רשב"ג, שבוע שחלנו עד התענית, אבל לא יותר מזה. אז אתה מחפשים את הקולות, שני קולות שיש, אחד לפה ואחד לפה, והאיסור הוא מהתלמוד שאסור לספר ולכבס בראש חודש עד התענית. בלי שום קשר לדרשות של הפסוקים. לכן האשכנזים שעושים כמו הארי, שהארי אמר לא לאכול בשר, לא לשתות יין, לא לדבר שהחיינו מי"ז בתמוז. למה? כי רבי יוחנן אמר, אם אני הייתי עם החכמים שקבעו תשעה באב, הייתי אומר, במקום תשעה באב הייתי אומר 10 באב. למה? לפי שרובו של האחד נשרף בעשירי, ולכן הארון היה להיות שיתבעו את זה ב10 באב ולא ב9 באב. אבל מה נעשה שהקדוש ברוך הוא קבע, גזר גזירה בערב 9 באב, כשבאו המרגלים ויבכו בלילה ההוא, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכי של חינם, אני אקבע לכם בכי לדורות, ואז פעמיים היה לנו 9 באב אבל על חורבן בית המקדש. אז כיוון שגזירה מלמעלה גזירת 9 באב, אז ההלכה היא 9 באב ולא 10 באב. אבל מה למדו חכמים מזה? שכל תחילת פורענות יותר קשה מאשר סוף פורענות. התחילה הפורענות, אז אם לא התחילה, לא היה המשך, אבל התחילה, זה הכי כואב. אבל כשהוא מסתיים, כששורפים דבר, העץ שאתה שורף אותו,
עד הגרגיר האחרון, עד שיגמר השריפה. אז מה, בגלל הגרגיר האחרון אני להתאבל על הגרגיר האחרון? לא. השריפה העיקרית שרוב האחד נשרף. אבל שתתחיל לחכות עד הגרגיר האחרון? לא. לכן לומדים שתחילת הפורענות יותר קשה מאשר סוף הפורענות. ולכן ספר החסידים שמנע מכאן שהחיינו מ-17 בתמוז, יותר חמור להתחיל מ-17 בתמוז, ולא מ-10 באב, ולא מראש חודש אב, ולא משבוע שחל בו. אבל זה לימוד שלמד אותו הארי, או למדו אותו החכמים אנשי אשכנז, וככה ספר החסידים. אבל אנחנו באנו באמצע. כשהייתי נער, למדתי אצל הרב הגאון החמיר בעקרין, הרב של טבריה, לפני 2 דורות. הוא היה בין 82, 83, עד 91 אני למדתי אצלו, ואז הוא אמר שלפי דעתו הנכון הוא להתחיל מ-17 בתמוז לא לאכול בשר. כי מאז שהובקעה העיר ומוטל לתמיד, אז כבר בשר ממש, בשר בקר, לא לאכול. אבל בשר עוף מותר. עד ראש חודש. מראש חודש אתה תעשה, תימנע גם בשר עוף. אבל בשביל להראות אבלות ממש כנה. לא להחמיר, עכשיו אין לזה מקור, ולא להרתל, מה אתה אוכל בשר? היום ב10 בטבת יש רבו דרם שאומר ש10 בטבת אם היה חל בשבת היו צמים אותו. כל כך חמור, למה? המצור הראשון, לפני שנחרב הבית, לפני שהרסו את החומות, ובקעה העיר, המצור הראשון שנהיה בירושלים, זה התחלת הפורענות. לכן התחלת הפורענות קשה יותר מהסוף של הפורענות. אז כיוון שהתחלת הפורענות קשה יותר, לכן הנהיגו את המנהג הזה ב-17 בתמוז. לא רק שהחיינו, ולא לאכול בשר עוף, זה בסדר גמור. אז המנהג יש לנו מה שסמוך, והוא גם הלכתית הוא טוב, אין בזה שום בעיה. אבל לא כולם עושים ככה. רוב העולם עושים כמו שמובא בשולחן ערוך, ובחמונים, שהמנהג העולם הוא שמראש חודש אב, חלק מראש חודש אב, ורובם בשבוע שחל בו. אבל אם תשאל שאלה לגבי אם חל ביום שבת ואומר בשולחן ערוך, זמן תקנה, הוא מביא את כמה דעות שאמרו, אם חל ביום ראשון, מותר בשתי השבתות. כשהייתי נער, בחכמי אמרתי לו, איך אפשר שמותר בשתי השבתות? מה, השנה הזאת לא עושים אבילות? איך ייתכן? ובשביל אמר, לא להתאבל בכלל, לא בא בחשבון, נגזרה גזרה. להתאבל יותר מדי, אתה לא יכול לגזור גזרה על הציבור שלא יכול לעמוד בו. בסדר, אבל לא להתאבל בכלל, מותר בשתי שבתות, איך ייתכן? אז הוא אומר לי, בשולחן ערוך כתוב שם, ויש מי שאומר שנהגו לא לספר ולא לכבס משבוע לפני התענית. אז יש מנהג כזה שנוהגים שבוע לפני התענית. מה שאמרו שבוע, זה לא חייב להיות. מה שכתוב מביאים בשם ירושלמי שאומר אם חל יום ראשון מותר בשתי השבתות, זה לא להלכה. ההלכה היא כמו בבלי. שבוע שחל בו, גם כן לפני. וגם אם חל בשבת, אז זה נתחל יום ראשון. יום ראשון, יום שני מותר, אז כבר אחריו מותר. עכשיו, אלה שאומרים איך ייתכן מותר בשתי השבתות, האמת היא כזאת, שלפי רבנו הארי, השבוע מתחיל כבר מיום רביעי. עד יום שלישי, זה שייך לשבוע שעבר. ברביעי והלאה מתחיל שבוע חדש. נמצא שכשאתה אומר מותר בשתי השבתות, זה לא יכול להיות. כי יש גם שבוע
שלושה ימים חג השבת, זה עדיין נקרא שבוע של חג. ולא שהוא חג ביום ראשון, אבל זה נקרא שבוע של חג, עד יום תשיעי שייך לשבוע של חג. אז כן עכשיו. לכן, לשים לב, לא כל מילה שכתובה צריך להבין אותה כמו שהיא, צריך לבדוק את השורש שלה ואתה מבין בדיוק מה ההלכה הנכונה. ולכן הנכון הוא שבשבוע שלפני התענית, וזה על פי הפסק של הגמרא בבלי שאמרה, הלכה כרבי מאיר מראש חודש עד התענית, אז עד התענית. אז איך ייתכן, בגלל שזה חל ביום ראשון, חל בשבת, אז מותר בשתי שבתות, איך ייתכן? לא יכול להיות, אין אבילות באותה שנה. וכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. אז מה, אתה לא תהיה היום מהמתאבלים? זה יכול להיות. זה דברים ברורים. אנחנו צריכים ללמוד דבר אחד, של כל העניינים האלה, של כל האבילות שאנחנו מתאבלים על ירושלים, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. זאת אומרת, מי שמתייחס, אדם בונה בית, קונה מגרש בכמה מיליונים ובונה אותו בניין, מקבל אישור מראש העיר, מקבל אישורים, עושה הצעות צורות, מתמסכן ובונה, ואומר בית. כשהוא גומר בית, הוא עושה בחנוכת הבית, הוא שמח וטוב לב. שאל אותו שאלה, הנחת פה איזה פינה לכבוד ירושלים? לא, שכחתי, הקבלן בנה את הכל. הראש שלו נמצא בעננים. הוא חושב שכשהוא בונה בית, הבית של הקדוש ברוך הוא לא בנוי. אתה בונה בית לעצמך, מה אתה לא מתבייש? זה חלק המוסרי שאני רוצה לתת לאדם שיבין. אבל לכן אמרו חכמים, כשאדם בונה בית צריך להשאיר אמה על אמה, איזו פינה, משכחת ירושלים ומשכחת בני. היום, אלה שרוצים לקיים במצווה עושים טוב, ואלה שלא מקיים את המצווה, עושים אותו, לא רק שהוא לא משאיר עם טפח, אלא עושים אותו יותר יפה מכל הבניין. עושים לו זה מסביב, משכחת ירושלים, ואז נהיה פה תמונה יפה, במקום שיראה משהו לא מחויב ולא צבוע ולא, הוא נהיה משהו יותר יפה. צריך לזהר בזה. אנחנו אצלנו בבית עשינו רגיל, ושמנו בצד את המשכחת ירושלים ובהמניה. לא תמונה שתהיה, שזה לייפות את הבית, לא. המגמה היא להתאבל על ירושלים. כמו אדם משאיר, אתה אשתך עושה לחם לכבוד שבת, היא מוציאה חלה. החלה הזו זה גם כן זה זכר חובה בבית, שאין לנו לחם פנים, אנחנו עושים את החלה. כל דבר צריך לזכור, שולחן צריך שזה פינה שאין בה, אל תשים צלחת מדפוס, לשים לב על דברים האלה, זה אדם שמתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה, צריך להיות זוכה. אני אספר לכם סיפור שמובא בירושלמי מצמרר. אני אגיד לכם את כל ההשלכות שיש לכל הסיפור הזה. במסכת ברכות, פרק ב', סוף הלכה ד' בירושלמי. סופר על יהודי אחד שהיה חורש עם השור שלו. חורש. השור גאה, מה רוצה? שור גאה. עבר שם ערבי אחד, אומר לו, תשמע, תעצור, תקרא בגדיך, נחרב את המקדש. נחרב את המקדש, התחיל לצעוק, בוכה, קרא את הבגדים שלו, הוריד את הנעליים, בכה. עוד שנייה אחת, השור גאה, פעם שנייה. אמר לו, קום, תתלבש נעליים, תמשיך לעבש. למה? נולד לכם המשיח. באותו יום. רוצים שנחרב את אותו המשיח. שמח. אמר לו, מה השם של המשיח? אמר לו, שמו מנחם. מה שם אביו? חזקיהו. איפה הכתובת שלו? איפה הוא גר? בבירת המלך
בבית לחם. שכונת בירת המלך בבית לחם. מה עשה יהודי הזה? מכר את השור, מכר את העגלה ואת השברים, וקנה בגדים של ילדים קטנים, שמלפפים בו את התינוקות, עוצר אותו, והלך. אני נוסע לבית לחם, בא לבית לחם, רבותיי, שתיים, אני יודע מה, איך מוכרים, הרוכלים שמוכרים בשביל להבריח, מי שקונה 2 מקבל 3, מי מקבל 3 יקונה 4, כל מיני מנהגים כאלה. למה הוא עושה את זה? זה שהאמא של מנחם הזה, שילדה בתשעה באב, את המשיח, היא תבוא ותקנה, אז הוא יראה את המשיח כשהוא תינוק. היהודי ככה תמים. הלך, צועק, כהן מוכר, אנשים באים קונים, ואז הוא שואל, איפה האמא של מנחם? אמרו לו, היא בבית. טוב. איפה הבית שלה? פה. טס לבית, אמא של מנחם, כן, יש בגדים טובים לילדים, ללפף את הילדים, טוב. תקני זה בזול, תקני 2, תקני 3, ולך אני אתן לך 4 בשביל שיהיה לך בן טוב. אמר לו, מה? בן שלי. שיחנקו שונאיהם של ישראל. לא מצא להיוולד רק ביום 9 באב, מה קרה לו? איזה ילד זה? אמא שלו מקררת אותו. מה קרה לו זה? ככה, שיחנקו שונאיהם של ישראל. ככה. הוא שמע, אמר לה טוב, אבל קח בגדים. כדי שהיא לא מתלבש, זה תינוק, אתה לא יכול לעשות את זה. מה הוא השם שהוא נולד ככה, מה נעשה? טוב. אבל יש לנו כלל. באותו יום שקורה דבר לא טוב, 9 באב, אותו יום יש דבר טוב. באה גאולה לישראל. פשוט כאן. אבל אמר לו, אני אין לי כסף, אני ענייה. אמר לה, תקחי את הבגדים בחינם, פעם הבאה שאני אעבור עוד פעם, אני מוכר בעיר, מסתובב, פעם הבאה אני סובב, יש לך כסף, תשלמי לי, אין לך כסף, תקבל את זה מתנה, לכבוד התינוק כזה. הלך. בנגלה השנייה שהוא חוזר, הוא מגיע, מביא לבגדים, אני אומר לו, יש לי כסף לשלם, ככה, שלא ענו את הכסף של הבגדים הראשונים, אז הוא אומר לה, אולי אפשר לראות את התינוק? התחילה לבכות לו, אומרת לו, תדע לך, מאותו יום שאמרת לי על התינוק שנולד והבאתי לו בגדים, נהיה רוח בעולם והעיפה את כל הבית שלי, את כל הדברים של הבית, הרוח העזה, העיפה את הכל, והקחה גם את התינוק, העיפה אותו, מאז לא ראיתי אותו, וואי, זה צער, זה הסיפור. אמר רבי בון, בירושלמי, וכי אנחנו צריכים ללמוד את זה מהערבי, סיפור כזה, לומדים מהערבי שמבין בשפה של בהמות. הרי פסוק בישעיה, פרק י', והלבנון באדיר ייפול, הלבנון בית המקדש ייפול, באותו יום. מה? זה פסוק האחרון של פרק י'. פרק י' ויצא חוטר מגזע ישי. מיד אחרי שהלבנון חרב את המקדש, יצא חוטר מגזע ישי. מי זה משיח? בועז לקח את רות, הוליד את עובד ועובד, הוליד את ישי וישי, הוליד את דוד. אז אם כן, אתה רואה, ויצא חוטר מגזע ישי. אז לא צריכים ללמוד מהערבי את הסיפור שלו שמספר. אלא הפסוק שבשעה שהוא אומר את זה. אז הירושלמי רוצה להביא ראיה לכל העולם שמבינים שמעז יוצא מתוק, שביום שיש חורבן בית המקדש, במנחה אומרים שנולד משיח של ישראל. כל שנה נולד משיח. אם אנחנו ראויים, הוא זוכה ובגודל ויוצא. אם לא, הרוח לוקחת אותו. זה מהסיבה שהאמא שלו כדלה אותו שיחנקו שונאים של ישראל. מה הוא נולד בתשעה באב של חרב בית? מה הוא עושה?
מפה אדם ילמד כמה אדם ישמור את הלשון שלו, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, ואדם צריך לשמור על הפה שלו כשייצא מילה שלו ראויה, זה מה שחשוב. צריך לשים לב, כל מילה שאדם מוציא מפיו, ישקול אותה בפרס. אפילו שהחכמים, כתוב בגמרא, שהחכמים, כשהם לומדים, מקשים, מתרצים, הם נראים כמו אויבים, כמו אריות. מקשיב, קושר, תרוס. אתה חושב שיש פה איזה מריבה. תבוא לכולל בבוקר, תשמע אותם צועקים, לא ככה, בסוף, עת בהם בסופה. עם כל זה, יש הבדל בין חכמים לחכמים. חכמי ארץ ישראל הם נוחים זה עם זה בהלכה. חכמי בבל היו צועקים אחד על השני. ושמה היו נעשים כמו אויבים. אבל בחכמי ארץ ישראל צריכים להיות נוחים זה עם זה בהלכה. יש לך קושיה? כן, יש קושיה מזה, מה לעשות? יש לך תירוץ? אין לך תירוץ, צריך תקבל. או תקבל או לא תקבל, אבל להשתולל? לא. זה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלו. אמר לחכמיר בזמנו, דרכי נועם, בכל מה אתה בא לרבות, כל נתיבותיה, כל נתיב שאתה פונה, צריך שיהיה שלום. זה אחד הדברים החשובים שבמנהגים שיש לאשכנזים ולספרדים, אלה כועסים עלינו ואלה כועסים עלינו, לא צריכים לכעוס. יש על מחנה ועל דגלו. כתוב שיש על דגלו באותות יחנו בני ישראל. כל אחד במקום שלו. לפני 10 שנים, שהיה ראשון לציון, הגאון רבי מרדכי אליהו עליו השלום. הוא שלח מכתב, אמרנו שהישיבה במיר עליו השלום, במיר מזוז, רחתו כבוד. מכתב שואל שאלה. כבוד הרב, יש לנו פה במשרד הרבנות כמה רבנים, אחד מהם הרב הדני, רב שבא מאתיופיה, הוא למד דיינות והוא קיבל דיינות. השאלה היא, קיבל תעודת דיינות, אז הוא דיין, בסדר. האם הוא יכול בפועל להיות דיין? הוא קושי, שחור. האם אפשר שהוא יהיה דיין? רבי מאיר על המכתב כתב, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. סימן קריאה. זהו. האתיופים הם משבט דן. אם הם לומדים ויודעים, תורה כבר אמרה מיעקב אבינו, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, אז מה השאלה בכלל? אז אני אמרתי לו, חכם, אני חושב לדייק יותר חזק. דן ידין עמו. מי עמו? מי הם עם ישראל? שבטי העדות לישראל. השבטים, כל השבטים. אז דן, שהוא משבט דן, הוא ידין עמו, ידין את כל העם שלו, כאחד שבטי ישראל. למה התורה אומרת כאחד שבטי ישראל? מי לא יודע שעמו זה כל שבטי ישראל? למה צריכה להדגיש כאחד שבטי ישראל? מספיק, דן עמו. המילה כאחד שבטי ישראל מיותרת. מה אומר לי? כן, גם כאחד שבטי ישראל יש תיבות קושי. אפילו שהוא שחר, גם כן. כאחד שבטי ישראל. אני אומר, אני מקשיב, אני רוצה להגיד את החידוש הזה, הוא בא, הקדימו אותי, הוא אמר לי, כאחד שבטי ישראל יש תיבות קושי. אפילו שהוא קושי, הוא יכול לדון. למה? כי הוא דיין. דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. צריך לכבד כל אחד ואחד את הזולת. כי באמת בינינו, אנחנו רואים ועדים, עין בעין, יש לנו 2 לוחות הברית. מצד ימין, מצוות שבאדם למקום, אנוכי השם אלוקיך, לא ילך אלינו חגר פניי, לא תישא, קבל דבריך זמרה, זכור את משמעת הקדשו, הכל בן אדם למקום. לא תגנוב, לא תרצח, זה הכל בן אדם לחברו. חצי תורה, בן אדם למקום, חצי תורה, בן אדם לחברו. חמור הדבר הזה שבן אדם לחברו אדם מזלזל.
עוד דבר, אנחנו יודעים שיום כיפור זה יום שעיצומו של יום מכפר. כן. והנה, באה התורה ואומרת, תשמע, כיפור מכפר רק על עבירות של בן אדם למקום. בן אדם לחברו לו, צריך לבקש ממנו סליחה, עד שירצה את חברו. כל כך החמירו בזה, חומרה גדולה, אבל החמירו בזה, להדגיש, שים לב בינך לבין הזולת. כי את החבר צריך לשים לב. לכן היחס שלנו בין האחים, בין השבטים, בין העדות, צריך להיות במינון נעים, לא במינון קשה. אז הוא אתיופי, אז מה אתיופי? אבל הוא דיין, מה אתה עושה שלא ידון? מה? שבשון הגיבור היה שחור, היה חיגר, פיסח, יש לו רגליים שלו קטועות, היה הולך על הגולגל. תראה איזה גיבור היה, מה הוא לא עשה? הגבורה של שמשון הגיבור, שמים אותה היום בתיאטרונים, מרוב שהוא כזה גיבור. ומה היה? היה פיסח, היה שחור, ובכל זאת היה שמשון הגיבור, היה מנהיג של ישראל. אז אין מה לעשות הבדלים בין העדות, צריך תמיד לקרב אחד לשני, כי אנחנו כולנו יהודים, כולנו בני ישראל אנחנו. והנה השבטים לימדו אותנו מוסר, שכשהם ראו שהוא, יוסף, מתנהג איתם קשה, אבל אשמים אנחנו, אשר ראינו צרת נפשו, והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה עלינו הצרה הזאת. הם הבינו והודו, והם חינכו את כל הדורות כולם, וגם שלנו, להודות על האמת ולשים לב. אבל אשמים אנחנו אשמים. צריך להתנהג אחד עם השני כמו שצריך. הזולת הוא ברא אותו הקדוש ברוך הוא. אני אסיים בביאור של המצווה הזאת של ואהבת לרעך כמוך, כדי שתבינו אותה בצורה מוחלטת וברורה. אחד אומר לי, משנה ברורה אומר בהקדמה של הלכות שבת, שהבית השני נחרב בגלל שנאת חינם, הבית השלישי בנה על ידי אהבת חינם. אף פעם לא יתבנה. מה אתה מדבר שתיות? לא יתבנה. אהבת חינם, מה אתה מדבר? אנשים אוכלים אחד את השני. עכשיו, למה אתה מסתכל לך? אז בוא ננסה לראות מה הבעיה שיש לנו. אנחנו מתבוננים, אנחנו רואים שבאמת באדם לחברו, אדם הוא צריך, הרמב"ם כותב שמצוות ואהבת לרעך כמוך, שיאהב אותו כנפשו ומודו. כנפשו. מה זה? אדם שמתחתן צריך לאהוב את אשתו כגופו, אהבה כגופו, ומכבדה יותר מגופו. כבוד יותר מגופו, אבל לא אהב אותה כמו שואל את עצמו. אבל חבר, שיאהב אותו כמו גופו, רחב מהשכל. אבל ככה הרמב"ם פוסק. אז צריך להבין פה את הרמב"ם למה פוסק ככה. יש, אמרו, לא ואהבת את רעך כמוך, לא אמרו ואהבת את. ואהבת את השם אלוקיך, רק את הקדוש ברוך הוא צריך לאהוב. אבל חבר, ואהבת לרעך כמוך, זה מה שהלל הזקן אמר, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, ואהבת לרעך כמוך, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. בסדר. אבל צריך להאמין עדיין את הרמב"ם שאמר, צריך לאהוב את החבר כמוהו בדיוק, איך? אז כששאלתי את החכם בזמנו, כשהייתי נער, אמר לי, תראה, כתוב, ואהבת לרעך כמוך, אני אדור בית, אני השם. למה לא כתוב, וכשאתם לא על ידיך אני השם? וכשאתם על מזור ביתך ובשעריך אני השם? למה ואהבת לרעך כמוך, אני השם? מה אתה מתכוון לומר? מה הפסוק רוצה? אומר הביאור כך. אני השם, אתה יודע למה אני מצווה אותך ואהבת לרעך כמוך? כי אני השם. ומה אתה רוצה ממני? אתה השם, אבל מה אתה רוצה לומר? אני נמצא אצלו, אני נמצא פה. השם נמצא במצווה הזאת. מה פירוש נמצא במצווה הזאת? אני לא מבין. הביאור ככה.
שכל אדם ואדם שנברא, 3 שותפים באדם. אבא ואמא, הקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה שלו. אנחנו כל בוקר אומרים, אלוקי הנשמה שנתת בי את יהוה, אתה עזרת, אתה נפחת בי. כל אדם, כשהוא נולד, השם עושה לו. אוף אחד מאצלו, הנשמה בפנים. זאת אומרת, כל יהודי יש בו נשמה של השם. אתה מכבד את השם, תכבד את הבן אדם שיש לו נשמה של השם. כל יהודי יש בו נשמה של השם, תכבד אחד אחד. חייבים לכבד, זה נשמה של השם. כתוב, ואתה את השם אלוקיך. כשהיינו ילדים בתלמוד תורה, חכמי היה אומר לתלמידים, תלמידים צריכים לאהוב אחד את השני. למה? כי כל אחד ואחד יש בו חלק של השם. מי שמקיים ואהבת לרעך כמוך, מקיים ואהבת את השם אלוקיך. למה? יש בו, עשה לי, לא עשה לי, מה זה מעניין עשה לי? יש בו נשמה של השם, תכבד את השם, מה יש לך? אל תסתכל דברים אחרים. עכשיו זה פה אדם שבא לאחד, נשאר את האחד. מה זה משנה עכשיו? יש ספר תורה, איזה תורה? זה מקום שאמור להחסן ספר תורה, זה מקום קדוש, זהו זה. כמו שאתה אומר שהנרתיק של ספר תורה נקרא תשמישי קדושה, אז קדוש, נשקים, קדוש. ספר תורה, הנחת כמה וכמה, אבל ודאי אז אם האדם הזה יש בו נשמה של השם, צריך לכבד אותו. גם זה, כל יהודי ויהודי צריך לכבד אותו. עכשיו פתאום נהפך להיות המצווה הזאת קלה מאוד מאוד מאוד. לא עשה לי, לא עשה לי, גנב לי, לא גנב לי, דיבר עלינו, מה מעניין אותנו? לא מעניין כלום. העניין הוא צריך לאהוב כל אחד כנפשו עודו, שהרמב"ם כתב, ואז הכל ברור. ואז גם כן הפסוק שאמר, ואהבת לרעך כמוך, אני השם, כי הוא נמצא בתוך הבן אדם, שאותו אני מצווה עליך לכבד. יאללה, נשמה שלי שם לזה. הפסוק אומר, כי חלק השם עמו. אז כל אדם ואדם, יש בו נשמה של השם, נמצא שכל אדם הוא חלק מהקדוש ברוך הוא. הוא מלוך על הארץ כבודו. איך מלוך על הארץ כבודו? נמצא אצל כל הבריות. למה הוא ברוך שאמר, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות. הוא מרחם על כל הבריות. למה? כי יש בו חלק של עצמו. אדם קרוב לעצמו. הקדוש ברוך הוא טען לשמור על כל החלקים שלו נמצאים אצל כל יהודי ויהודי. צריך לכבד אותו. צריך להיות זהירים בלשון, כי קצת אדם לא ייכנס אין לו גוף ואין לו את הגוף. הדבר של נשמה זה דבר רוחני שקשה מאוד לדבר בו בפורום של ציבור. צריך אחד אחד, גם רבותינו במסכת חגיגה לימדו אותנו מעשה בראשית, מעשה מרכבה, לא דורשים בציבור, אלא רק נאמנים ומיוחדים במינם, כמו שמובא שם בגמרא. הרב אמר, בוא נלמד אותך מעשה בראשית. אמר לי, מה הייתי זוכה, הייתי ללמד אותה אצל הפאפה, זה מה ששאלת. לא זכיתי. קבלה לא כל אחד יכול ללמוד. צריך ללמוד הצהרה מקובל שהוא ידוע, לא כל אחד. וגם כן צריך להיות נאמן. לכן, הזהירות פה קצת צריכה להיות עדינה מאוד, ולכן המילים של חכמים שאמר, מי שמקיים ואהבת לרעך כמוך, מקיים ואהבת השם אלוקיך. צריך לזה השלכה. השלכה היא שאני מכבד את הבן אדם הזה, בגלל שהוא נשמה של השם. כל יהודי צריך לכבד באופן הזה. כשאתה אומר את הדברים ואתה עושה אותם, אתה נחשב אדם שלם שאתה מקיים את המצוות כראוי. עכשיו אנחנו מבינים שהחפץ חיים שאמר שיעשו אהבת חינם זה קל מאוד, אנחנו לא מבינים איך זה קל. עכשיו מבינים שזה קל מאוד, מה בעיה? יהודי, יש פה שמונה שלוש אנשים, תכבד אותו. ותראו, יש לנו מצוות, אבילות, כל מיני דברים שהם קצת נוגעים לנפש של בן אדם, הרגש של בן אדם. והנה באה התורה ואומרת, גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה של התורה. מה זאת אומרת כבוד הבריות? בשביל הכבוד של בן אדם הזה, אתה יכול לבטא בזאת מעשה. למה? הבריות האלה, כל אחד ואחד,
יש לו את הכבוד שלו. מה הכבוד שלו? זה הנשמה. חלק אלוה ממעל. כמו שאתה מכבד את השם, אתה מכבד את הבריאות. לכן ההלכה, אין דין, אין חיוב, אין איסור מול הבן אדם. האדם הזה מגיע לו זכות שהוא, יש לו חלק אלוה ממעל, צריך לכבד אותו. גדול זכות הבריאות זה חשוב מאוד, זה סימן טוב. גם ההתייחסות שלנו כלפי כל אחד ואחד, הן ביחס, הן בקושות, הן בתירוצים, הן במחלוקות, הן כל מיני דברים של חילוקי דעות. חילוקי דעות חייבים להיות. זה דבר שהוא מוכרח להיות. למה? כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונים. יש לנו לייצר כל העולם, אותו פרצוף, אותו דעה, אין דבר כזה. כמה מיליארדים של בני אדם, אתה לא רואה אחד דומה לשני. ברוך הוא, שאומר, איזה... ומסריח איזה אלוה, אומר איוב. כשאתה רואה את הבריאות, אתה אומר, מה עושה לך השם? איזו בריאה שברא הקדוש ברוך הוא. איך? מיליארדים של בני אדם. אף אחד לא מלשני. ואם יש אחד תאומים, סמים, תאומים. אחד, פרסמו הכתוב. אחד במיליונים. אבל רובם שווים, יש להם שינוי בין אחד לאחד. אז אם הפרצוף שונה, למה שהדעה שלו לא תהיה שונה? כשיש פרצופים שונים, כמה הם שונים. לכן, המחלוקות בדעות, בין חלקי דעות בין אדם לחברו, זה דבר שהוא מציאותי והוא מוכרח להיות. אחרת לא ייבנה שום דבר. צריך שיהיה אקשן בכל דבר. צריך שיהיה, אפילו בעניין שבונים קשת. איך אתה בונה קשת? אני אראה לכם בידיים, אתם תבינו. אתה בונה קשת ככה, אתה מביא את הבלוקים אלה ככה, אתה לוחץ, הלחץ זה לזה, זה הכל עומד. למה? יש פה החיבור הזה שאתה אומר, הניגודים, הניגוד הזה תופס את זה, וזה תופס את זה. אחד תופס לשני. וככה אנחנו רואים שכל התנגדות היא בונה. אז לכן חילוקי הדעות שישנם בין בני אדם, הם חייבים להיות. אחרת שום דבר לא יסתדר בעולם. אתה אומר לא, והוא אומר כמה אתם מתלבטים ביחד, ואז הבניין עומד. כל דבר ודבר מגיעים לו לעמק שווה על ידי שיש ניגודים. והניגודים הם חזקים. אתה יכול לבנות קשת שלמה בניגודים, כל הכיפות שנמצאים בעולם. הם בנויים ככה. הם בונים אותם באבנים, ככה בונים עד שהאבן האחרונה, שני האבנים האחרונות הם הניגודים החזקים. אז כן, אתם מבינים שהמציאות מחייבת את הניגודים, והניגודים אפשר להשתמש בהם לטובה, לברכה, להצלחה בכל נושא. אתה בונה עם ניגודים, אתה לא הורס. היום בני אדם, הניגודים, מה זה עושים? לא צריך שזה כל דבר להרוס. לא טוב ורע, נשבת לצרה. לא ברע שם את הניגודים כדי שיהיה טוב, לא. כדי שיבנה, נשבת שיהיה שוב בעולם. לכן כל אחד ואחד צריך לדאוג לחברו, לדאוג לצרכים שלו. היו שני אחים שמובא במדרש, שני אחים שהיו עומדים בנאמר, קוצרים, חיטה וזה. אחד היה נשוא ויש לו 10 ילדים, והשני מסכן, גלמוד, יש לו אשתו, אין ילדים בכלל. היו מחלקים את השדה, מרוויחים, עובדים ביחד, כל אחד חצי. בערב הבכור לוקח את החטאים, לוקח אותם, לוקח את החבילות, לוקח אותם לבית שלו, למחסן, והשני לוקח את זה למחסן שלו. יום אחד, הגדול שיש לו ילדים, אמרת לי, אני כל יום לוקח איזה 10 חבילות הביתה. יש לי ילדים, זה טוב. אבל אחי, מסכן, אין לו ילדים. מה שווה לו כל העזרה לא שווה לו הביתה, כלום. אבל באמצע הלילה גם לקח 4-5 חבילות שלו,
לקח אותנו לבית של האחים הגלמוד, וסבח משחר לחבילות. מחרת כמה האח הקטן, מה זה? מי סתם לי את זה פה? זה לא שלי. נמצאים אצלו. טוב. והאח הגלמוד הזה, הוא התחיל לחשוב. אין לי ילדים. אני שומע מה נעשה בעשר חבילות. אחרי משקיעים יש לו 10 ילדים, הוא צריך לפרנס אותם. אולי אני אקח בצליח 5 חבילות, וככה, מטבחה בשביל קיבלו אותם ממנו, והחזירו אותם בחזרה. זה הלך לעשות את זה, זה הלך לעשות את זה. טוב. באחד מן הימים, מהלילות, בדרך שהם מרימים את החבילות ומגיעים אחד לשני, נפגשו שניהם ביחד ונתקלו אחד לשני. אחי, מה אתה עושה? מה אגיד לך, אני כואב לעליך, שניהם כואבים לעליך. אמר הקדוש ברוך הוא, באדמה הזאת אני בונה את בית המקדש. הר המוריה, הר הבית שבנבנה על המקדש, זה בגלל היה הר בטחים. ועל הר בטחים האלה נבנה בית המקדש. להגיד לך, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק לישראל אלא שלום. דבר שהוא חשוב מאוד, הר בטחים היא בונה את הכל. אפילו בית המקדש נבנה על ידי הר בטחים. לכן, לא סתם הנהיגו חכמים אבלות בבין המצרים, לא להרגיש אבל של צער, אלא אבל של שמחת האחדות של עם ישראל, כולנו אחים, כולנו רוצים להיות ביחד. וכשנחשוב ככה, נהיה ככה, נזכה תמיד לישועות ורחמים מהקדוש ברוך הוא, ולרצות שנזכה שהשנה עוד השנה ועד השם יבלם את המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן. תזכו לזה. רבי חיים לעם, ונמצא הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, בניים תורה ושלום.